רגע חדש, כתבה ריקי זקן. הנה הגיע, רגע חדש, ממש עכשיו, ממש. והרגע הוא שלך, והרגע בשבילך. איזה כיף לך שיש לך רגע משלך. הרגע הזה ממש עכשיו. לא היה לפני רגע כזה ולא יהיה כזה אחריו. הרגע הזה הוא שלך. ממש עכשיו יש לך רגע של שמחה. רגע חדש להצלחה.